אנחנו הפנים של המהדורה. אני בחור פנוי ועד, אצלי בלב מספר אחת, אז רק תגיד. 4:30 ישיבת תהילה, תקתקו פה פה למטה? אני בחור פנוי ועד, אצלי בלב מספר אחת, אז רק תגידי לי מה תגיד. עד כאן המזרק שלנו. אוי, צצתי. עד כאן המזרק. מה? עד כאן המזרק. צריך אבל עותק חדש, כי שיהיה לי באולפן. אצלם זה אחד. אוקיי, רק שהוא יראה לסדר את הצבעים. חם לי פה. את יכולה להדליק את המזגן אולי? ממש חם. חבר'ה, שקט בקונטרול, דקה 40 לשידור. שקט! דקה לשידור. דקה לשידור. שקט! שקט! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. עולה! ערב טוב לכם. אנחנו עם חדשות ספיר. מגזין של מכללת ספיר. עד כאן מהדורת חדשות ספיר לערב זה. ערב נעים ולהתראות. ערב טוב לך.